אז ככה בדיוק נראית ההתגשמות של החזון של סיטרואן, כשהם בעצם מבטלים את הסיפור של האוונגרד ועוברים לפרקטיקל גארד. כי זו בעצם ה-C3 איירקרוס שאמורה להיות המשלימה של הסיטרואן EC3 או ה-C3 החדשה, שבעצם כבר הופכת ללהיט בפני עצמה, וזה מוצר שישלים אותה. ומדברים על התעניינות מטורפת סביב המכונית הזאת, שתגיע גם אלינו גם במנוע פלאגין הייבריד וגם במנוע, לא פלאגין, אלא הייבריד, וגם במנוע חשמלי מלא בשתי גרסאות של סוללות, וזה יקרה בהמשך השנה. אז כאן אפשר לראות כבר את השפה החדשה של סיטרואן, עם הלוגו הענקי באמצע. אנחנו נראה את הפנסים הקדמיים האלה גם במכוניות אחרות שלהם בהמשך, והרבה שברון. זוכרים את השברון הקדמי? אז הנה גם השברון האחורי, אף אחד לא יפספס שמדובר באיירקרוס. כנפון, הכל בקיצור כאן די מודרני ודי נחמד. הדור השלישי של סיטרואן C3 איירקרוס, מכונית לא עשתה אצלנו עשרות אלפי מכוניות על הכביש, אבל באירופה בעיקר אוהבים אותה, והיא נחשבת לפופולרית במיוחד. בדגם הזה הם מביאים כמה פיצ'רים שהיו כבר בדגמים אחרים, הם לא חידשו כאן שום דבר, הם פשוט מביאים לקטגוריה הזאת, ל-BSUV, את הבולמי זעזועים שהוצגו כבר במכוניות אחרות. לדעתי הם התחילו את זה בעידן החדש בסיטרואן C5 איירקרוס, מה שאומר שבולמי הזעזועים עושים את העבודה, וכשאנחנו נוסעים פה בכביש עירוני זרוע מהמורות, כמו שאומרים, אנחנו לא מרגישים את זה. ויש לזה עוד סיבה, והסיבה השנייה, כי הם לא מסתמכים רק על שיקוך המהמורות ובלימת הזעזועים מהכביש עצמו. הם מביאים את זה גם לתוך המכונית. הם נכנסו לשלב הנדסי גבוה מאוד בתכנון המושבים, עם תוספות של ספוגים בעובי של התוספות של 1.5 סנטימטר, עם הנדסה של חלוקה של הספוגים לקוביות, כדי שהזעזועים בתוך המכונית ישוקחו וירוקחו, ואיכות הנסיעה תהיה טובה יותר. הם קוראים לזה flying carpet, כאילו השטיח המעופף. אני תמיד חשבתי ששטיח מעופף זה שייך לתימנים, אבל בואו נעזוב את זה. אם הצרפתים הלכו על שטיח מעופף, שיהיה להם בהצלחה עם שטיח מעופף. הם בהחלט הצליחו עם זה. הופה, כאן יש באמפ אכזרי מאוד, אבל טיפלה בו יפה. אם אתם זוכרים את כל גרסאות הפיקאסו, היה להם שם לוח שעונים, קדמי כזה מרוח באזור הדשבורד למעלה, והם החזירו את זה לכאן, וזה ממש יפה. והדבר הכי חשוב, את המזגן הם השאירו בחוץ. כל השורה של הכפתורים פה למטה מיועדת למזגן, וזה טוב. חשוב מאוד לבדוק מה קורה מבפנים. מאחר והבודק הלאומי של הטריקות והנקישות לא איתי, החלטתי להיעזר בחבר מכוכב אחר. רגע. תכירו את מייק. מייק, שזה השם הזמני שלו, מסיטרואן הוא הדמות שנבחרה לככב בסרטונים, ולמייק יש כלים מאוד חשובים כדי לבדוק את איכות החומרים. אוקיי. וואו, איזה טאץ'. מה אתה אומר, מייק? לא יפה. הרוב זה פלסטיק, כמו שראינו, גם פיאנו, אבל החומרים הם טובים, מהאיכות היותר טובה, גם ברמות האלה זה מהאיכות הטובה יותר, וכמו שאמרנו, גם לחובבי פסנתרים מוכרים וחשובים. המכונית הזאת ארוכה ב-23 סנטימטרים מה-C3 איירקרוס הקודמת. זו פלטפורמה אחרת לגמרי, ולכן זה מאפשר לה כאן, לפני שמקפלים את המושבים, תא מטען של 460 ליטר. סף הטעינה יחסית גבוה, זה מגיע לי, כמו שאתם רואים, למותן, אבל 460 ליטר, סבבה לגמרי. הלו מייק. כדי שנקבל את הפרספקטיבה, איך זה מרגיש בחלק האחורי. אז הם עשו כאן עבודה טובה גם באזור הזה. נכון, יש גם גרסת 3 שורות, ראינו את הדבר הזה, וכאן זה רק שורת מושבים שנייה בסך הכל, אבל מרווח ונוח, גם לרגליים, גם לראש, גם לכתפיים, שני שקי טעינה מאחורה וזהו, אבל בסך הכל אווירה נוחה, והריפודים כאן מאחורה ממש כמו קדימה, כך שזה עומד להיות נוח.
כשאנחנו בגרסה ההיברידית, ההספק כאן 136 כוחות סוס. זה מגיע עם מנוע בנזין 1200, 3 בוכנות, קצת מטרטר, אפשר לשמוע את הרעש שלו, אבל זה די טבעי למנועים מהסגנון הזה. ואליו מצטרף גם מנוע חשמלי, שהסוללה של המנוע החשמלי נמצאת מתחת למושב של הצלם שיושב כאן לידי, אבל אני לא בטוח שהוא יודע את זה. ובכל מקרה, יחד הם מספקים 136 כוחות סוס עם מומנט של קצת יותר מ-20 קגם, שזה אומר נסיעה יחסית זריזה. לא מדובר ברכב שיקרא את השעון במהירויות שלו ובתאוצות שלו, אבל הנסיעה יחסית זריזה, ובעיקר הם מתכוונים לנסיעה חסכונית. חסכונית זה אומר שהנתון אמור להיות משהו כמו 5.5 או 6 ליטרים ל-100 קילומטר, שזה נתון טוב מאוד למכונית כזאת, שהיא בבסיסה מכונית עירונית משפחתית. עם יד על הלב, המנועים בשנים האחרונות, בעיקר סדרת מנועי פיורטק, לא ממש סיפקו את הסחורה, ורשימת התקלות, בעיות, תלונות שהיו עם המנועים האלה התארכה עד מאוד. ולכן הם עשו את השינוי, זרקו את המנועים הישנים, הביאו מנועים חדשים, מחובר לתיבת הילוכים כפולת מצמדים חדשה שלהם גם כן. אז גם פה צריך איזושהי כוכבית שתוכיח את עצמה לאורך זמן, האם תיבת ההילוכים הזאת והמנוע ביחד יספקו את הסחורה לא רק מבחינת הביצועים אלא גם מבחינת האמינות. זה חשוב מאוד מאוד, כי הם יכולים לחיות או ליפול על הנקודה הזאת, ממש כך. באירופה המכונית הזאת צריכה להתחיל באזור ה-15,000 יורו, לא לגרסה שתהיה בישראל, עם מנוע ותיבת הילוכים ידנית, 6 מהירויות וכולי. מנוע בנזין בלבד, זה לא יגיע אלינו. מה שיגיע אלינו זה גרסת ההייבריד והחשמל. זה יכול להגיע עד לקצת יותר מ-25,000 יורו, אבל זה יהיה כבר לגרסה עם 7 מקומות, יותר נכון 5 מקומות פלוס 2. יש גם גרסה כזאת, BSUV, ל7 נוסעים, למרות שהנוסעים מאחור, 2 מושבים האחרונים יהיו לילדים קטנים, אבל עדיין זה פתרון טוב מאוד למשפחות שמחפשות מקום ואפשרויות להסיע כמה שיותר ילדים לחוג בפחות נגלות. זה יכול לעבוד. יש כאן סיטרואניות אמיתית וטובה שמתחילה באיכות הנסיעה, בנוחות הנסיעה, בחיסכון בדלק ובעלות הזולה. וכשאני אומר עלות זולה של מכונית כאן באירופה, אני לא יודע כמה היא תעלה בישראל, יש לה 3 רמות גימור שנקראות U, U פלוס ומקס. מקס זה הגרסה עם 7 מושבים. כשאני מדבר על מחיר, תסתכלו על הדבר הזה. כן, כן, מפתח. ולא רק לגרסה ההיברידית, גם הגרסה החשמלית מגיעה עם מפתח. אני לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. ממתי מכוניות חשמליות מגיעות עם מפתח? אנשים כבר התרגלו לטאץ' וסע, קדימה, קילס. אבל בסיטרן אומרים, תראה, תשמע, אם אני חשבתי שזה בגלל צ'יפים שאין להם, יש לנו צ'יפים, אם הקהל ירצה אנחנו נביא את זה. כרגע אנחנו מחויבים לשמור על המחיר של המכונית הזאת זול עד כמה שרק אפשר. מתחרות יהיו לה גם יהיו לה, הם דרך אגב טוענים שהמתחרה הגדולה שלה זאת הדאצ'יה דסטר. השיחוק כאן עם מנוע ההייבריד, החיסכון בדלק, השימושיות ואיכות הנסיעה ונוחות הנסיעה, אלה המפתחות הגדולים. סיטרואן, לובינסקי, הלו לובינסקי, אתם איתי? יש לכם פה משימה. אם תביאו מחיר טוב, יש לכם קלף מנצח בידיים. אם לא, מה עשו סיטרואן ואתם לא הצלחתם לעשות? תתאמצו, מחיר זול יביא את התשובה.